אז הורים בטוחים, כתבה ריקי זקן. אני אוהב אזורים בטוחים, אזורים נעימים ושקטים. ושלא תחשבו אחרת, אני ילד אמיץ, מארץ האמיצים. אני גיבור, מארץ הגיבורים, האוהב אזורים בטוחים. חושב לפני שנוגע, מתקרב רק אם מכיר ויודע. בדרך חשוכה עושה לי סימנים, אני אוהב אזורים בטוחים. וכולם אומרים, זה בסדר לפעמים, לנוע מחוץ לקווים. אני מחייך חיוך לבבי. אומר, אני אוהב אזורים בטוחים.